זה היה פשוט ששדדו אותנו מהקיבוץ, לקחו אותנו ממשהו שהיה מוכר, מבית הילדים, והביאו אותנו לכאן, והשאירו אותנו פה לבד. שתי קבוצות מאמיר, אחת נקראה דרור שהייתה שנה אחת מעלינו, אנחנו באנו משמיר, נקראנו קבוצת מעיין, והקבוצה השלישית הייתה גליל. בקושי היו פה בתים והיה מאוד, תחושה מאוד של לבד, בוא נגיד, אבל... לא היה פה מבוגר אחד בלילה, ולפחות אני מוכרח לומר, אני נורא פחדתי. זה קודם כל פנימייה, זה מושג שלא קיים היום, אף אחד לא מבין אותו בכלל. כמו שגדלו הקיבוצים, זה בעצם חינוך משותף. החוויה הראשונה שהייתה לי, שפגשתי אנשים אחרים, ושוב, לקרבה כל כך גדולה כמו שהייתה פה. גרנו בחדרים, 4 בחדר. כל ילד מאמיר אימץ ילד מלהבות הבשן. בסך הכל היינו, אני חושבת, איזה 50 וכמה חבר'ה פה. אני חושבת שהיו לנו חיים מלאים ומתוכננים מרגע לרגע. מוסד זה היה השם, ואמרנו, המוסד, בהשאלה להיום זה נשמע בכלל הזוי, אבל זה היה המוסד. אנחנו ב-65 או 6, לקראת השומריה, הפופציק, הכנו פה את כל קנטטת העיקרים של באך. אוי קומי נא ואורי חמדת ליבי, ציפיתי כל הבוקר. למדנו מתוך הרצון, זה היה האידאל. לא היו פה בחינות בגרות, בעיקרון. כמעט ולא היו פה מבחנים. אבל מה שהיה הכי יפה זה היה סיומי השנה, והיינו עושים ממש דברים נפלאים. זה בכלל לא שייך היה עם איזה כיתה גמרה, כי בהתחלה אף כיתה לא גמרה. והמסקנה שלי מזה היא שהנושא של הלימודים לא היה הדבר העיקרי, בשנים הראשונות של המוסד. יש ערמה של חבר'ה על הדשא. יותר חשוב מכל דבר הייתה התנועה. פעמיים בשבוע הייתה לנו פעולת תנועה של 2 שעות. אני חושב שזה חישל אותנו, יצאנו מפה טיולי תנועה מאוד קשים, היינו מאוד צריכים להיות אחד של השני, בשביל השני. פה הייתה המקלחת הציבורית, איפה שאתם רואים את שני החלונות, שהגענו לכאן פתאום להתקלח עם הבוגרים, עם הענקים של כיתה י"א וי"ב. פה למדנו בעצם שיעורי... שביל באמצע, שביל בצד, חפופים אחד אחד. מה שמאפיין את העניין של המקלחת הזאת זה החורים שהיו בפחים שהיו בין שני הצדדים, וכל הכיף של הבחורים היה להציץ לבנות. ושלכן לא הצצתם לנו? היינו עומדות ומקרצפות, אני לא אשכח את הסיוט הזה, שעות. לא היה פה אלימות, היה פה בית ספר של לפלפים, אבל המקלחת היה איזשהו דבר... דווקא אהבתי את זה, זה היה נחמד. כן, הייתי מגיע עם אופניים, לא היינו מגיעים עם המיולים, זה כבר חידושים. היינו נוסעים למוסד עם טנדר פתוח. מה שרנו? את חכי לי ואחזור. את חכי לי ואחזור. את חכי היטב. את חכי לי גם לקדור מסגריר הלב. מתחת לעץ. זה היה מסלול הזוגות. איך היו מתחילים, אתם יודעים? בערבים צריך היה למלא את הזמן הפנוי, אחרי שלא מכינים שיעורי בית, ואחרי ארוחת הערב. והתחנכנו לפי 10 הדיברות של השומר הצעיר, שכמובן שהדיברה הכי חשובה הייתה הדיברה העשירית, והיא השומר אינו שותה אלכוהול, אינו מעשן ושומר על התואר המיני. ומה עושים הזוגות? זה מין סטטוס כזה, שהולכים מחדר האוכל הישן, שהיה בערך באותו מקום שכיום, הולכים בערב עד מגרש הסילו, הלוך וחזור, הלוך וחזור. אבל הייתה חוויה יוצאת דופן, זה היה מיוחד. שנות ה-50.